עמי ואיך שהחיינו, כי יש לנו גמרא במסכת ירובין, דף מים, הגמרא אומרת, זמן אומרו אפילו בשוק. מה הפירוש? ברכת שהחיינו, שמברכים על הימים הטובים, אפשר לומר את הברכה הזאת אפילו בשוק, אפילו בלי שמחזיק כוס בידו ואומר קידוש, לאו דווקא בשעת הקידוש אומר שהחיינו, כי הברכה, ברכת שהחיינו, נתקנה על היום טוב החדש. מה יום טוב חדש? אם זה פסח, שבועות, סוכות, מה יום טוב חדש? אתה מודה להשם יתברך, מברך ברכת שהחיינו. אמנם נכון, אנחנו כונסים את כל הברכות על הכוס, אומרים שם גם ברכת הקידוש, גם ברכת הגפן וגם ברכת שהחיינו, אבל זה לא מעכב. אם אדם לא ברך שהחיינו בקידוש, מברך באמצע היום. נזכר למחרת בצהריים שהוא לא ברך שהחיינו כמו בקידוש, עומד באמצע היום ואומר שהחיינו וקיימנו וגיענו לזמן הזה, בשם המלכות. במשך כל היום יכול לברך שהחיינו. ולכן אם היה בשוק באותה שעה, בכלל לא היה בבית, אין לו כוס, אין לו יין, אין לו כלום, מברך שהחיינו. וכך אנחנו עושים ביום הכיפורים. ביום כיפור אין לנו כוס. אין קידוש יום כיפור. אבל מברכים שהחיינו. אחרי שמוציאים ספר כל נדרי, מברכים שהחיינו. על מה הברכה? לא על כל נדרי. על מה הברכה? לעצם היום. בא יום יקר, יום קדוש, מברכים עליו שהחיינו. האם גם בחנוכה אפשר לברך שהחיינו על עצם היום? מי שאין לו נרות להדליק. או שכח, לא הדליק אתמול, לא בירך אתמול שהחיינו. לא ידע שלוש ברכות. בירך רק שתי ברכות. ועכשיו נזכר. האם מברך שהחיינו בעצמו של יום? זה מחלוקת הפוסקים. המאירי במסכת שבת כותב כן, בדף כף ג' בחידושיו. כותב יברך כמו שאר הימים הטובים, שיש ברכת שהחיינו על עצמו של יום, ככה גם כן חנוכה ופורים. יכול לברך שהחיינו על עצם היום. אבל המאירי בעצמו בחידושיו למסכת מגילה בדף ד' חוזר בו, סותר את דבריו. אומר שונים חנוכה ופורים משאר הימים הטובים. הימים הטובים דאורייתא יש שהחיינו על עצם היום. אבל הימים הטובים דרבנן, כמו חנוכה ופורים, יש שהחיינו על המצוות החדשות. בפורים על המגילה, בחנוכה על הנר. אבל לעמוד באמצע היום ולברך שהחיינו בלי שעושה מצווה, לא תקנו רבותינו. כמה שזה סתירה בדברי המאירי, וזה גם כמחלוקת בפוסקים, כלל גדול בידינו, ספק ברכות להקל. אלא מה יעשה? יברך הלילה שהחיינו. הלילה הזה יברך שהחיינו. הוא לא ברך ביום הראשון שהחיינו, יברך בלילה השני שהחיינו. כן? כי חכמים תקנו לברך שהחיינו על המצווה. אז על המצווה יכול לברך שהחיינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אפשר לקנות משהו חדש ולחבר גם על היום, כאילו? כן, אם בגד חדש זה לא חידוש. לא. הבגד חדש יכול לברך שהחיינו. השאלה בלי. בלי בגד ובלי פרי חדש. כן? אם יש ברכת שהחיינו, זה המחלוקת ולמדו שמיר. למעשה.